חיים, מזל טוב. זוכר 65 שנה לאחור, איך כילדים היינו נפגשים דרך הים, רחוב נרקיסים. מאחל לך עוד הרבה שנים של בריאות, תמשיך להיות על הים, תמשיך להיות עם המשפחה המפוארת שלך, ואינשאללה שתהיינה לנו שנים יותר טובות מעכשיו. מקווה לניסים, להתראות בהמשך הדרך. ביי חיים, מזל טוב פעם נוספת. חיים, ידידי ושכני הוותיק, ברכות ליום הולדתך והגיעך לגיל 70. ברוך הבא למועדון שלנו. שיהיה לך כל טוב ואושר ונחת בחיים וכל מה שאפשר לאחל לבני ה-70. לשמור על הבריאות חביבי. להתראות, אמיר חשמונאי. לחיים, השני הכי צעיר בחבורה, הרבה מזל טוב. ממני גדי, הכי צעיר בחבורה. מזל טוב חיים. חיים, מזל טוב. אני מאחלת לך עד 120, אני מאחלת לך אושר, נחת, ותהנה מהחיים, ותשמח, ותגשים את כל משאלות לבך. מזל טוב מותק, ביי. חיים היקר, חיים סטולרו, שבערך אני מכירה אותך מגיל 7, אולי מגיל 8. שיהיה לך המון המון מזל טוב ביום הולדת 70, עם המשפחה המדהימה שלך, וחנה צוריאל והיום חנה שחר. מזל טוב. יש לי יום הולדת, קנה לי מתנה. שלום לחיים, אני מאחל לך יום הולדת שמח, נחת מהנכדים, הרבה בריאות, ותמשיך ליהנות מהחיים, תעשה מה שאתה אוהב, שיהיו לך ימים טובים, לכולנו ימים טובים. ביי, מזל טוב, יום הולדת שמח, גם ממיכל אשתי. יש סיפור המסופר מאף לבן, שהייתה פעם לקפצן זקן. מזל טוב חיים היקר, 70 הוא גיל מיוחד עם קידומת חדשה. אתה מלא בשמחת חיים ועשייה, וכמובן, תמיד צעיר ברוחך. תמשיך ככה עד 120 עם כל המשפחה הנהדרת שלך. אוהבים אותך, בקי ואיציק. לאוצר נערה ממש רוצה, לא צריך עוד שום דבר, כתוספת לאוצר נהדר. חיים, המון מזל טוב לגיל 70, סוף כל סוף אתה גדול, אתה יכול להתנהג בהתאם, למרות שזה קצת קשה במשפחה שלנו, אבל אנחנו נשמח שתמשיך להיות כזה מצחיק ודואג תמיד לכל הנכדים שלך ולמשפחה שלך, ותמיד מאובזר ועם כל הציוד שצריך, אף פעם לא חסר שום דבר, תמיד דואג לכולם. אז תמשיך להיות כזה דוד מקסים וסבא ובן זוג מקסים ואח מקסים, והרבה בריאות, ותמשיך ליהנות כמו שאתה יודע ליהנות, הכי חשוב שיהיה מזל טוב. לחיים הדוד היקר והאהוב שלי, שיהיה המון מזל טוב ליום הולדת 70. מי היה מאמין? מאחלת לך המון בריאות ואושר ונחת, ושתמשיך להיות סבא מדהים, ושתישאר מצחיק ותמשיך לשמח אותנו ולהיות באנרגיה טובה.
אני חייבת לך שתמשיך להגשים את החלומות ואת הפנטזיות שלך ולעשות את מה שעושה לך טוב. אני אוהבת אותך המון ושיהיה המון המון מזל טוב. לחיים היקר, מזל טוב עד 120, אוהבים משפחת אינדי. דוד חיים, האהוב, המון מזל טוב, ליום הולדתך ה-70. 70? אוהבים המון המון המון, אהב לילים. חיים היקר, לרגל יום הולדתך ה-70, אני רוצה לאחל לך שפע ברכות ואיחולים, המון מזל טוב, שמחה, בריאות, אושר, זוגיות מדהימה עם נורית דודתנו האהובה, ושכל מה שתוכל לבקש ולאחל לעצמך, אני מאחלת לך, אוהבת אותך המון, מזל טוב, ביי ביי. היי חיים, מזל טוב עד 120, תמשיך להיות בדיוק כמו שאתה, להצחיק את כולנו, להיות סבא טוב לכל הנכדים, אבא טוב לכל הילדים שלך, אנחנו מאוד אוהבים אותך ומזל טוב. מזל טוב חיים, ותמשיך ללוות את המפגשים המשפחתיים עם האקורדיאון. חיים שלנו, מזל טוב ליום הולדתך ה-70, מאחל לך אושר ובריאות ושמחה ונחת מכל המשפחה, ושתמשיך לאהוב את כולנו ולשמח את כולנו. אז יום הולדת שמח. מזל טוב חיים, הרבה בריאות, אושר ושמחה, שתמשיך ליהנות ולעשות כיף. יום הולדת שמח. דוד, שיהיה המון מזל טוב, הרבה אושר, בריאות ונחת מהנכדים והילדים, זה כבר יש, והרבה מאוד פנסיה. אוהב אותך. חיים יקר, ציפור לחשה לי שאתה חוגג 70 והבת המהממת שלך כמו תמיד רוצה לחגוג לך ובגדול כפי שאתה ראוי ומגיע לך. אז ראשית אני מאחלת לך בריאות, כי בריאות זה הכי חשוב, אושר, שתמשיך להיות סבא מהמם. תודה רבה לך על מי שאתה ומה שאתה בשביל אחי הגדול והמקסים ואשתו המהממת, הבת שלך שכל כך דומה לך, שתמשיך להזדקן לצד נורית המדהימה והמקסימה ותמשיך להיות סבא מהמם לאחיינים שלי, ובכלל בריאות, אושר, אהבה. אוהבים אותך מניו יורק חזרה עד הארץ. נשיקות שלב, שגב, שקד ודרור. סבא חיים היקר, אנחנו מאחלים לך מזל טוב, אוהבים אותך, מאחלים לך המשך של שנים נקיות וטובות, בריאות איתנה שתהיה בריא. הכי חשוב, תמשיך להיות שמח הכי טוב שתמשיך לחיות. בדיוק, זה הכי חשוב. הרבה מזל טוב. לחיים, מזל טוב, לסבא הכי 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 טוב בכל העולם ולכל המשפחה שזכתה בו לעוד הרבה המון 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 שנים נהדרות. מזל טוב. מגניב, המורה היחיד שאותנו לים בכל יום שישי מצעיד, הוא הסקיפר היחיד שאותו היה מפיל, מבחנים נותן ללא הפסקה, אבל סקיפרים נצא בהצלחה. מאחלים לך יום הולדת 70 שמח, אוהבים אותך, י"בניקים ימאות, חוף הכרמל, מזל. מזל טוב חיים, עד 120, שתהיה לחרטום ולא לירכתיים, להתראות ממני, רובי ויונתן. שמח, אתה יודע, יש לי יום הולדת, השמחה רבה, יש לי יום הולדת, אז בוא למסיבה, בוא ותראה שאתה איתי, בוא ותראה שאתה אוהב אותי, מזל טוב לאחי הצעיר והאהוב הרב חיים סטולרו ירום הודו, האיש והאגדה. אין מילים לתאר כמה אני אוהב ומעריך את האיש הזה, החל מהרגע הראשון שראיתי אותו בקורס. באמת באמת בן אדם נדיר, חרוץ, איש משפחה. איזה מילים עוד אפשר להוסיף על האיש והמשפחה המצוינים האלה, שבאמת באמת נדיר לראות אותם.
אז חיימקה, תהיה בריא וחזק ותמשיך להיות מי שאתה למענך ולמען המשפחה המקסימה שלך ולמען הסובבים שלך. תמיד תמיד, גם כשאנחנו לא מתראים הרבה, תמיד אתה בלב ותמיד תישאר אהוב. תהיה בריא, תהיה חזק, והרבה הרבה הרבה מזל טוב לך ולמשפחה. כל טוב אחי הקטן, כל טוב ומזל טוב. שתמיד תמשיך לגדול ושתמיד תישאר צעיר, שתמיד תלך קדימה ושלא תאבד תקווה, שתדע שלום וטוב ושתמצא את האהבה. בואנה שתשכיל לחיות ביחד לחיים היקר, מורי ורבי בתחום לימודי הימאות. ראשית מזל טוב, בריאות איתנה. בתפקידיי הרבים במערכת החינוך פגשתי הרבה מחנכים ומורים. אתה חיים חד ומיוחד. אתה לכאורה שייך לעולם הישן, אבל אתה מגיש את תוכן הלימוד לפי העולם הדיגיטלי החדש. חיים, אתה אוטודידקט, מושלם, מקצועי, קנאי למקצוע, קנאי לתפקיד. גם היום כשאתה חוגג 70, אתה מתייחס לחיים בכלל ולחינוך בפרט כאחד צעיר כפרח הוראה. תמשיך כך. הכרתי אותך גם בתחום האישי, כולל שמחת חיים, משפחתי מאוד, אוהב אדם, מוקיר ומעריך אותך מאוד, מוטי. פה בכלל ועוד ועוד בגלגול הזה, חיים, מזל טוב, בריאות, אושר, לך ולמשפחה המורחבת. יום הולדת ה-70 הוא הזדמנות נהדרת להודות לך על כל מה שעשית, על כל מה שתמשיך לעשות ותעשה. כתבת מספר רב של ספרים, עבור דרכך מאות ואולי אלפי תלמידים משמשים כסקיפרים. גדלנו באותם ערוגות, בית הספר לקציני המאקו. אתה הורים ויתומים בתחום הימי וכלי השיט הקטנים. תמיד סייעת לי ומשמש לי כמנטור. המשך בדרכך לקידום השיט, ושוב, העיקר בריאות ושתהנה מהנכדים. חיים חבר יקר, מזל טוב ליום הולדתך. מאחלת לך קודם כל בריאות, שמחה, נחת ממשפחתך ונכדיך המדהימים, ושתמשיך לעסוק בתחום האהוב עליך, הים. מזל טוב. זה לגמרי לא קל להיות פה בכלל, ועוד בגלגול הזה. חיים יקר, רציתי למסור לך המון המון מזל טוב לכבוד גיל 70. רק רציתי להגיד לך שאני לא מכיר אותך המון זמן, אבל מהרגע הראשון שפגשתי אותך הבנתי שאתה בן אדם מיוחד ויחיד במינו. אדם שמהים קצת הקשו את אופיו, אבל הוא מיוחד מאוד בדרכו שלו. ואני אישית כל כך שמח שדרכנו הצטלבו והצלחתי להכיר אותך ולהבין מי אתה ואיזה מורה מיוחד אתה, מורה של פעם מה שנקרא. ועם הזמן, תוך זמן מאוד מאוד קצר, שאר התלמידים גם הבינו את זה והמורים הבינו את זה, והלוואי שיהיו לנו עוד הרבה מורים טובים כמוך. שיהיה לך המון מזל טוב ועוד איזה 20 שנה של הוראה. מזל טוב. חיים סטולרו היקר, בהגיעך לגיל 70, אני מברך אותך במזל טוב. תמשיך להיות בריא ונמרץ ודבק בדרך שלך, ומיישר גם הורים מטורללים, על אחת כמה וכמה תלמידים פוחזים שמתיישרים ומתפקידים נפלא, וכל הטוב שלהם פורץ החוצה, ובבוא היום הם הופכים למשיטים מובחרים ומקצועיים, ואת כל היסודות ואת כל הסודות של המקצוע הם זוקפים לזכותך, על שיעור קומתך, על כך שהיית בשבילם וידעת לדרוש מהם ברגע האמת. אז מזל טוב גדול, תמשיך בדרך שלך ורק בריאות. חיים היקר, אנחנו מכירים כבר הרבה שנים.
אני רוצה להגיד לך שזכיתי להכיר איש מאוד מאוד מיוחד, באמת. איש מקסים, עם ערכים מדהימים, דוגמה למורה שאני מאחל לעצמי להיות מורה כמוך. באמת, הנתינה שלך אינסופית לתלמידים, ההשקעה שלך, הרצינות שבה אתה עובד, הצורה הזאת של היחס שאתה מפתח כלפי התלמידים, שזה בכלל לא ברור מאליו. באמת, דמות חינוכית ממדרגה ראשונה, וגם הכרתי חבר קרוב, וממש שמח שהכרתי אותך ושאני עובד איתך. אני רוצה לאחל לך את כל הטוב שבעולם, ממש, ותמשיך להיות צעיר כמו שאתה, כי אתה ממש אדם משכמך בכל המובנים, באמת, ויש הרבה מה ללמוד ממך. מעריך אותך מאוד ומאחל לך את כל הטוב שבעולם. חיים יקר, יום הולדת שמח, הרבה מזל טוב, ובריאות, אושר, נחת. אני מאחלת לך עוד הרבה שנים יפות, מלאות חוויות, בילויים, ותהנה מהמשפחה הנפלאה שלך, שהפתיעו אותך היום. אני מאחלת לך שתישאר צעיר לנצח, בהערכה שלי. חיים, מזל טוב, אתה חוגג יום הולדת 70, עם אנרגיות של בן 30, אני מאחלת לך המון בריאות ורק אושר ואור בימים האלו. תמשיך להוביל את המגמה ביד רמה, באמת את המגמה בחטיבה העליונה של י' י"א י"ב, ואני מאוד מעריכה אותך, לעונג לי לעבוד איתך כל כך הרבה שנים, אז אוהבים אותך, המון מזל טוב, תחגגו, תהנו, חיה. חיים יקר, יום הולדת שמח, האיש והאגדה, בן 70 עם אנרגיות של בן 30. שתהיה לך בריאות מלאה ונחת עם המשפחה, הילדים והנכדים, והמשך הצלחה עם תלמידיך באהבה גדולה. אחימה ביצעה פעולת אופנים, מתוך האמבטיה דקה היא שלפה, ובן רגע ברחו כל המים.